ההתגלות י"ב. אות גדול נראה בשמיים. אישה אשר השמש לבושה, הירח תחת רגליה, ועל ראשה עטרת של 12 כוכבים. הרה היא, וזועקת מכאבים וצירי לידה. גם אות אחר נראה בשמיים. והנה תנין גדול, אדום כאש, 7 ראשים לו ו10 קרניים, על ראשיו 7 כתרים. וזנבו סחב שליש מכוכבי השמיים, והשליחם ארצה. והתנין עמד לפני האישה הקרובה ללדת, כדי לבלוע את בנה בעת הלידה. לאחר שילדה בן זכר, אשר עתיד לראות את כל הגויים בשבט ברזל, נחטף בנה אל האלוהים ואל כיסאו. והאישה ברחה למדבר, אשר שם הוכן לה מקום מאת האלוהים, כדי שיכלכלוה שם 1260 יום. ומלחמה התחוללה בשמיים. מיכאל ומלאכיו נלחמים בתנין, והתנין נלחם ומלאכיו. הם לא התגברו, וגם מקומם לא נמצא עוד בשמיים. אז הושלח התנין הגדול, הנחש הקדמוני, הנקרא מלשין ושטן, המטעה את תבל כולה. הוא הושלח ארצה, ומלאכיו הושלחו איתו. ושמעתי קול גדול בשמיים אומר, עתה באה ישועת אלוהינו, גבורתו ומלכותו, וממשלת משיחו. כי הושלח סוטן אחינו, המקטרג עליהם לפני אלוהינו יומם ולילה. והם ניצחו בדם השה ובדבר עדותם, ולא אהבו את נפשם עד מוות. על זאת שמחו שמיים ושוכניהם. אוי לארץ ולים, כי ירד עליכם השטן בחמה גדולה, ביודעו כי קצרה איתו. כאשר ראה התנין כי הושלח ארצה, רדף את האישה אשר ילדה את הזכר. אז ניתנו לאישה 2 כנפי הנשר הגדול, כדי לעוף למדבר אל מקומה, אשר תחולקל שם מועד מועדים וחצי מועד מפני הנחש. הטיל הנחש מפיו נהר מים אחרי האישה, לשוטפה בנהר. אך הארץ עזרה לאישה, פתחה הארץ את פיה, ובלעה את הנהר שהטיל התנין מפיו. קצף התנין על האישה, והלך לעשות מלחמה עם שאר זרעה, השומרים את מצוות אלוהים, ולהם עדות ישוע. והוא עמד על חול הים. ouvi uma grande voz do céu que dizia: agora foi estabelecida a salvação e a fortaleza e o reino do nosso Deus e o poder do Cristo, porque foi precipitado o acusador de nossos irmãos, que os perseguia de noite e de dia diante do nosso Deus. Eles o venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do seu testemunho, e não amaram suas vidas até a morte. Por isso, ó céus, alegrai-vos, e vós os que neles habitais.
Ai da terra e do mar, porque Satanás desceu a vós, cheio de uma grande fúria, sabendo que lhe resta pouco tempo. E o dragão, depois que se viu precipitado na terra, começou a perseguir a mulher que tinha dado à luz o filho homem. E foram dadas à mulher 2 asas de uma grande águia para voar para o deserto, ao lugar do seu retiro, onde é sustentada um tempo, 2 tempos e a metade de um tempo, fora da presença da serpente. E a serpente lançou da sua boca, atrás da mulher, água como um rio para fazer com que ela fosse arrebatada pela corrente. Mas a terra sua mulher, e abriu a terra sua boca e engoliu o rio que o dragão tinha vomitado da sua boca. E o dragão se irou contra a mulher e foi fazer guerra aos outros seus filhos que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus Cristo. E deixou-se ficar sobre a areia do mar.